זאת סקירה של אתר אפי. הפעם אנחנו נזכור את המשחק בלוק ברייקר דלוקס 2, או בקיצור BBD 2, וטוב שקיצרו את השם הזה, של חברת גיימלופט, חברה טובה ומוכרת. מה הוא שואל אותי פה? אוקיי. בעצם המשחק הרגיל של שובר הלבנים, רק שהולבשה פה איזושהי עלילה מעניינת, מגניבה, וגם הגרפיקה היא שנות טובה בשנות אור. ו לא, בעצם כשאני אכנס, אני אסביר לכם, לא, בעצם אני אכנס, בואו נעשה קוויק פליי. בעצם יש כמה עולמות, אתם רואים? אתם מתחילים מהעולם הזה. בעצם שאר העולמות מתחילים כנעולים, ברגע שמסיימים את העולם הזה, נפתח עוד עולם, אם אני לא טועה זה, וכן הלאה זה ממשיך. בכל שלב נתון אפשר להגיע לכאן, אל החנות, בואו נציץ ברגע בחנות. סלקט, אוקיי. בתוך החנות בעצם אפשר לקנות כל מיני דברים שווים שיעזרו לכם להתמודד עם שלבים, עם עולמות יותר קשים. העולמות עולים ברמת הקושי. וזהו, מה שיפה פה זה שכל המעבר בין העולמות הוא דו-סיטרי. גם אם הגענו לעולם הזה, אפשר לחזור לעולם הזה כי הוא יותר קל ואפשר לצבור בו נקודות. וככה להגיע לעולם הזה נגיד עם הרבה יותר נקודות, ואפשר לקנות בחנות כל מיני דברים שיעזרו לנו להתמודד עם הקושי הבלתי נסבל של העולם הזה. אחלה משחק, גרפיקה נחמדת, בואו רק תתאמו מהגרפיקה. אונו מומנטו פור פאבור. כן, זאת היא הגברת שהיא מנהלת את העולם הזה או את האתר הזה, איך שלא תקראו לזה. Next, continue. הנה, ובעצם מאוד נחמד, מאוד יפה. זה שלב יחסית מאוד פשוט, רק שתבינו, יש כאן שלבים שבאמת יגרמו לכם למרות את השערות מראשכם. מומלץ, כיף, תהנו.